אז מי שנמצא פה עשה הרבה מאוד עבודה, שלפעמים עבודה מאחורי הקלעים ובצללים ובשקט, והרבה פעמים עם המון תסכול, כי מטבע הדברים רוב העבודה הזאת לא מניבה חילוצים או מבצעים, אבל פה זה הצליח, אז מותר גם להרגיש טוב ובטח להביע הערכה ולהוקיר תודה על כל מי שכאן שעושה במלאכה הזאת. זו עבודה עוד רבה לפנינו, אבל זה כן בוקר כזה שאפשר רגע לצד המשך העבודה גם להסתכל ולראות שיש לפעמים תוצאות, ובמקרה הזה גם תוצאות דרך פעילות מבצעית.